ההחלטה היום של השרה שקד לגרש את משפחות המחבלים מתחומי ישראל היא החלטה מעולה. היא החלטה שהייתה אמורה להיות כבר לפני שנים. היא צריכה להיות צמודת פיגוע כדי לייצר הרתעה אמיתית. אנחנו יודעים שללא הלחץ שלנו כמשפחה, שישבנו עם בזמן שדרי הוציא בפעם הראשונה את שלילת היתרים, ולא ישבנו חזק עליו ועל בית הדין לעררים, וזה שלוש פעמים הוגש לבית המשפט, זה הפעם השלישית עכשיו. ואנחנו יודעים שללא הלחץ שלנו זה לא היה מגיע לפה, וזה צעד מתבקש וצעד מעולה בהרתעת המחבל הבא. וזה משהו שאנחנו נראה, היא שלחה מכתב לשר לביטחון פנים, כדי שיוכלו באמת להוציא את זה לפועל, זה משהו שהולך לקרות? איך אני יכול לדעת? שתינו יודעים שבארץ דיבורים לבד ומעשים לבד. אנחנו נבחן את זה, אנחנו לא נוותר. אנחנו נבדוק את זה, אנחנו נרצה לראות שבאמת הצעד הזה מתבצע במלואו. קודם כל שיצאו מחוץ לגדר. גם אם מחר הם רוצים לערער, שערערו מתוך תחומי השטחים. אין שום סיבה שהם ישבו פה וערערו כמו שקרה בחמש שנים האחרונות. בפעם הראשונה שדרי החליט לשלול להם, זה היתרי שהייה שמתחדשים כל שנה. צריכים להבין, אזרחי ישראל, זה היתר הכי נמוך להיות פה בישראל. ברגע שדרי החליט לבטל להם אותו, הם היו צריכים לצאת מפה ולא להישאר פה, ואותו דבר גם עכשיו, להוציא אותם, ואחר כך רוצים להגיש ערעור, שיגישו ערעור. ובעצם הצווי גירוש האלה, זה צווי גירוש לרשות הפלסטינית, זה משהו שמספק אתכם, או אפילו שצריך להרחיב את זה יותר? תשמע, עדיף ציפור אחת ביד מאשר זה. היתר שהייה בישראל זה מתנה מטורפת, זה הדבר הכי חשוב להם. זה הדבר הכי חשוב להם, לעבוד פה בישראל, ליהנות ממנעמי המדינה שלנו, מהפרנסה פה, זה הדבר הכי חשוב להם. ברגע שאתם מוציאו אותם לשם, והם עוברים לשם, והם צריכים לעבוד במשכורת שהיא עשירית מהמשכורת שבתוך ישראל, זה ירתיע את המחבל הבא. זה, עם הריסת בתים, עם עוד, אנחנו יש לנו חבילת הרתעה, אנחנו חושבים שכל החבילה, אם היא תיפול על המחבל ועל הסביבה הקרובה שלו, יכולה להשפיע. אבל זה צעדים בכיוון הנכון. אתם, השיבה בעצם, היא מדברת על שיבה צווי גירוש, אתם מדברים על הרבה יותר בפיגוע הזה. יש שם בדיונים היו 17, פתאום יש 11, פתאום יש 21, עכשיו יש 7, אנחנו מתכוונים לברר, זה עכשיו ממש, עכשיו נודע לנו ההחלטה, אנחנו מתכוונים לברר מה קורה עם כל השאר ואיפה המעמד שלהם, וכרגיל אנחנו לא לשתוק, לא שתקנו עד עכשיו ולא נשתוק גם בעתיד. ההחלטה הזאת יש שיגידו שאולי זה קשור לבחירות, אתה חושב, סבור שזה קשור, או שבאמת יש כאן עמדה של השרה שקד? אני די מרגיש שיש פה איזשהו התחנחנות משהו לימין, ואולי גם לנו כמשפחה שדי תקפנו אותה על זה שהיא הלכה עם רעם, והיא בעצם עדיין עם רעם בממשלה, רעם שתומכי מחבלים, גם לפי הדברים של הילד עצמה ובנט. מחר יש דיון על פסילת רעם, אנחנו מצפים ממנה שהנציג שלה יצביע בעד הפסילה. יש חומר מטורף שם, החומר שם הוא אמיתי, מוצק מאוד ויכולה בשקט להצביע, ואנחנו נבחן אותה במשך הזמן. פעולה פה ושם, ספורדיות פה ושם, זה לא יעזור לנו. זה לא מה שייתן לנו את ה... והמסר הזה הוא לא רק אליה, אלא לכל המפלגות הציוניות, מחר להצביע נגד ולהוציא את אותם תנועות שלא יוכלו להתמודד בבחירות. מחר, מי שלא יצביע לפסילת רעם, עם ההוכחות שיש שם, ויש הוכחות שעברו עליהם עורכי דין וטובי העורכי דין בארץ, אם מי שלא יצביע לפסילת רעם, זה אך ורק מראה לנו שזה עניין פוליטי, ומעדיפים את הכיסא שלהם בכנסת או בממשלה הבאה, על פני ביטחון אזרחי ישראל. פסילת רעם היא המפלגה הכי מסוכנת שיש היום. יש אחריה מוסדות וארגונים, והאחים המוסלמים, ואתם לא מבינים מה הם בנו מאחרי הגב. רעם הרבה יותר מסוגנת אפילו מבלד ואפילו מאחמד טיבי ואפילו מטעל, שהם כולם משתפי פעולה עם מחבלים, אבל הם עושים את זה בהרבה דיבורים. רעם בונה תשתית מטורפת שתעלה לנו פה בחיי אדם בעוד שנים, לא היום. ואנחנו רואים את זה ואנחנו רוצים שעם ישראל יבין את זה. היא יותר מסוכנת מכולם. הדברי ככה שלו לא, אותנו לא קונים, ואני מצפה שגם את הפוליטיקאים שלנו, ובמיוחד את מי שמהימין ומהציונות, להצביע מחר לפסילת רעם. ואנחנו נעקוב אחרי מי שלא יפסול אותם.